כל המקום הקדוש הזה, מרוקו, שכל הצדיקים שקבורים פה, וכל המקום הזה שיש פה מלך מיוחד, יש פה מלך שאפשר להגיד עליו קדוש, שהוא מלך שאין כזה דברים, מלך שהוא טוב לעם שלו, מלך שהוא טוב לעולם, מלך שהוא טוב ליהודים, מלך שהוא עושה רק טוב, מלך שכל כולו נלחם בשביל שהעם הזה יהיה לו נחת, שיהיה לו טוב, מלך שנותן מעצמו בשביל שיהיה טוב לעם הזה, מלך שבכל המלכים מתחבים ולא פוחדים ופוחדים ולא יוצאים לרחוב, והוא יוצא לרחוב לעודד את האנשים ולעזור לאנשים, מלך שהוא מלך טוב ונלחם לשמור על העם שלו ונותן ליהודים מה שצריך. לא היה כזה דבר אף פעם. קברות צדיקים מה שרוצים, היהודים כשר מה שרוצים, כל דבר ליהודים, כל מה שצריך. אז ודאי אנחנו מחויבים למסור את הנפש מאוד, לעשות כמו שצריך. אנחנו עומדים ומבקשים מכל כלל עם ישראל ומכל הישיבה הקדושה להתפלל על המלך שירום עודו, שהוא כל כולו מעלות רמות, כל כולו דרך מיוחדת, כל כולו אצילות מיוחדת שאין כדוגמתו. הקדוש ברוך הוא ישמור אותו ויאריך ימיו בטוב, וישמור לו את הכוח שלו ואת הממלכה שלו.